ומבחינתי אני רוצה ללמוד במקום הכי טוב, שייתן לי את הכלים הכי טובים, לשמוע את המרצים הכי טובים. יש מסגרת מאוד מקדמת ומאוד תומכת ומאוד מאפשרת גם למחקר וגם להוראה ולקידום של סטודנטים ברמות שונות. יש לנו שילוב מנצח של חוקרים מובילים, מעבדות משוכללות עם מכשור מתקדם, אווירה מיוחדת בקרב סטודנטים שאנחנו קולטים מכל העולם. אנחנו יוצרים קשרים מאוד מאוד יפים ומשמעותיים בין האקדמיה לשדה, שזה משהו ייחודי. אנחנו האוניברסיטה היחידה שהכנסנו מערך מאוד מיוחד של הכשרת מורים. המערך הזה נקרא PDS. שהרעיון הוא שהסטודנטים מתפתחים פרופסיונלית בתוך בית ספר אחד. הסטודנטים יוצאים לשטח כאשר הם מלווים עם אחד מהמרצים שלנו, והם שוהים יום בבית הספר. ומנהלים דיאלוג גם כיתתי בתוך הכיתה עם התלמידים וגם דיאלוג ארגוני עם בית הספר. מה שיש לך כאן זה באמת הייחודיות הזאת של הקשר. יש לנו פה תחושה של קהילה מאוד מאוד ייחודית. יש פה המון שפות בתוך פקולטה אחת. יש שפה טכנולוגית ושפה פילוסופית ושפה פסיכולוגית ושפה פרקטית. סטודנטים מקבלים מגוון רחב מאוד של קורסים מתחומי הניהול והארגון והמשפט והכלכלה. כיוון שיש לנו הרבה מאוד חוגים שונים וייחודיות שונה בתוך הפקולטה שלנו, יצא לנו ללמוד עם מרצים מתחומים שונים ועם סטודנטים מתחומים שונים, וכך לקבל ראייה הרבה יותר רחבה. הזדמנות לעבוד עם מרצים, כלומר גם בתחום התעסוקתי, נפתחו לי פה הזדמנויות. אנחנו שותפים ביצירת התיאוריה, אם זה דרך התזות שלנו, הדוקטורט שלנו, ולכן אנחנו מקבלים פה הכשרה נטו. יש לנו תוכנית ייחודית לגיל הרך שבה אנחנו משלבים בין ידע על היבטים תרבותיים, התפתחותיים ועשייה חינוכית לילדים בגילאי טרום בית הספר. בייעוץ חינוכי יש לנו קורסים מאוד מגוונים כאשר אנחנו שמים דגש גם על ההתערבויות של היועץ בבית ספר באחד לאחד עם תלמיד, בקבוצה, בעבודה עם מורים והורים. ועבודה מערכתית עם צוות בית הספר. פקולטה לחינוך צריכה בתפיסה שלה, והיא עושה את זה, לענות על הצרכים השונים שמרכיבים את הנפש האנושית ואת התפיסה של מהו אדם. ביבליותרפיה זה אחד מהם. אתה יוצא גם עם ידע תיאורטי מאוד מאוד רחב וגם עם כלים מעשיים לשימוש בידע הזה לצרכים של טיפול. טכנולוגיות בחינוך עוסקות בכל סוגי הטכנולוגיות שמשמשות ללמידה והוראה. טכנולוגיות מאפשרות לבנות גשר משמעותי בין אנשים. הסטודנטים שלנו, חלקם יהודים, חלקם ערבים, באים מקהילות שונות. באמצעות הטכנולוגיות מצליחים ליצור קשר בין בתי ספר, בין קבוצות ילדים, שביום יום הם לא נפגשות. אני מאוד גאה שסטודנטים שמגיעים לכאן יכולים להיות שותפים הן למחקר והן ליישום בשטח אחר כך. עבודה שלנו יחד עם הסטודנטים הוא שיח אמיתים, עין לעין, וכאן אנחנו בונים ממש משהו חדש וחשוב. בפקולטה לחינוך יושבים שני מרכזי המורים הארציים למתמטיקה, גם לחינוך היסודי וגם לחינוך העל יסודי. אלה מרכזי מורים ארציים שנותנים שירות לכל מורי המתמטיקה בארץ. בחוג שלנו לומדים בין השאר לאהוב את מתמטיקה וללמד אחרים לאהוב מתמטיקה. החוג לחינוך מתמטי הוא הטוב ביותר בארץ, עם ריכוז האנשים הטובים ביותר, ואם נרצה לעשות איזשהו שינוי בתחום המתמטיקה, הוא יבוא מפה. המקום הראשון בעולם והיחידי בעולם עד כה שיש לו תוכנית לימודים שעוסקת בלקויות למידה בשפה הערבית. מה שנקרא מדיניות הדלת הפתוחה, זה מה שהולך פה. זה כיף שיש אוזן קשבת, שאני יכול לשלוח מייל, שאני יודע שאני אקבל עליו תשובה. אנחנו מרגישים שלמרצים יש איזשהו להט גם כלפי המקצוע אבל גם כלפינו, שהם מעוניינים להעביר את זה הלאה,
אנחנו פשוט מרגישים שאנחנו מקבלים את זה, וזה פשוט מדביק את כל הסטודנטים. אנחנו עוסקים בחשיבה חינוכית ובמחקר חינוכי למען קידום החינוך. הבוגרים שלנו משתלבים בהצלחה רבה בכל המסגרות של, שבהם יועצים חינוכיים עובדים. מתחייבים לטפל בדור הבא. זה מאוד חשוב לנו ומאוד מרגש אותנו ונותן לנו סיפוק. רוצה להזמין אתכם לבוא לפקולטה לחינוך ולקבל מאיתנו את המינון הנכון של אתגר, תמיכה, ידע ומומחיות. מחכים לכם.